היי, שלום ליקל הסוחרים, כאן עודד שובל. אני דילגתי על שיעור, ואני עכשיו זה יהיה שיעור 16. היום אני שוב אדבר על קורלציות בין מטבעות, אבל טיפה מזווית שונה. הרבה אנשים נכנסים לשוק הזה רק על בסיס ניתוח טכני, וכמובן לא צריך לחזור על הסטטיסטיקה, זה מיותר לחזור. היום רציתי דווקא לדבר טיפה על האוזי, וצריך להבין שקורלציות ויחסים בין מטבעות הם דברים שהם דינמיים ומשתנים. קורלציות יכולות לעזור לנו לפעמים גם להחזיק טריידים לא טובים שהולכים נגדנו ואנחנו מתלבטים על לעשות. באמצעות הבנה של איך השוק הזה עובד, אנחנו נוכל לפעמים להחזיק טריידים טובים או להיכנס לטריידים חזקים יותר. כשהאוזי, כשהוא משקף עבורנו סוג של אופטימיות פסימיות בשווקים, כשהוא יורד, הוא בדרך כלל יורד יותר, וכשהוא עולה, עולה יותר. בדרך כלל האוזי מכין אותנו לירידות בשווקים, והאוזי מכין אותנו לעליות בשווקים, והוא לא פעם מקדים. יכולות להיות לכך סיבות רבות, כלכלה, ריביות וכדומה, מעבר לכך שהוא מטבע סחורות. ורק כאן אני רוצה להדגים את הראיה לכך שהאוזי עובד למעשה בצורה כזאת. זה לא משנה בדרך כלל מה קורה עם היורו או עם הבריטי, האוזי בדרך כלל יהיה מטבע יותר דומיננטי. כאשר אנחנו רוצים להיכנס לעסקת שורט באוזי דולר, אנחנו בוודאי נחשוש מלהיכנס ללונג על היורו דולר או על הסטרלינג דולר באופן טבעי, כי ירידה באוזי דולר הרבה פעמים משקפת ירידה בשווקים, התחזקות של הדולר, פסימיות בשווקים. ולמרות זאת יכולות בהחלט להיות מצבים, יכולים להיות מצבים שבהם נראה אוזי דולר יורד ויורו דולר עולה וסטרלינג דולר עולה, אבל להיכנס אליהם כטרייד זה ייחשב עבורנו טרייד מנוגד, ולכן אנחנו צריכים לבחור את הצמד הנכון. אתם יכולים לראות את הדמיון שלא לא משנה מה קורה עם היורו או עם הבריטי, אתם יכולים לראות שלדוגמה, אם ניקח את היורו-אוזי, אתם תראו, כשהוא עולה היורו-אוזי, באופן טבעי גם הסטרלינג-אוזי עולה. לא משנה עכשיו מי עולה יותר, מי עולה פחות, את זה אנחנו יכולים לראות על ידי היורו-GBP, אבל אנחנו נראה שאותה השפעה יש גם על הסטרלינג קיווי ויורו קיווי. ושוב, לא משנה הקצב. צריך להבין שקורלציות לא עובדות על טווח, על ציר המחיר, הקורלציות עובדות על ציר הזמן. לכן יחסי התנועה הם לא אותם יחסים. באותה מידה, אם הייתי בטרי טוב על היורו קד ונראה לי, או אני מנתח שהיורו אוזי יכול לעלות, או שהאוזי יכול ליפול, אני אשקול להישאר בטרייד יורו קד, כי בדרך כלל, כשהיורו קיווי עולה, או כשהיורו אוזי עולה, בדרך כלל גם היורו קד יעלה. בוודאי שזה יהיה נכון גם לגבי הסטרלינג קד, בדיוק באותה מידה. שוב, צריך להבין שזה על טווח, על ציר הזמן, ולא על ציר המחיר. אין ספק שנוכל לבוא בטענה שזה הגיוני, כי כשהאוזי דולר יורד, באופן טבעי הדולר קד עולה, אוקיי? אבל שוב, אתם רואים שלא באותו יחס ולא על ציר המחיר. ופה יכולים להיות בהחלט מקרים שהאוזי ירד יותר והקנדי יגיב פחות, או ההפך, אבל היורו קיווי, בגלל הדמיון של האוזי דולר ושל הקיווי דולר, הדמיון שלהם לעצמם, שניהם, אנחנו רואים שהצמדים כמו היורו-אוזי, שהם צמדים מאוד מהירים, מאוד חזקים, ויורו-קיווי, סטרלינג-אוזי, סטרלינג-קיווי, מגיבים באותו כיוון על ציר הזמן, אוקיי? אבל לא על ציר המחיר, ומושפעים מכך גם באופן טבעי הסטרלינג-קנדי והיורו-קנדי. מאוד חשוב להבין את האספקט הזה כשאנחנו סוחרים, כי זה לא רק עניין של להיכנס לטריידים או לקבל איתותים על טריידים בשוק המתח. זה לא מעט עניין של לכאן לא להיות. ולעיתים אתם יכולים בעסקה שאתם נמצאים בה במצוקה לצאת בסופו של דבר מורווחים אם אתם מבינים איך השוק הזה עובד. אתם צריכים סיבות להישאר בטרייד גם כשהוא לא טוב ולקבל חיזוקים. וצריך לדעת איכן לקבל את החיזוקים האלה. לא תמיד אנחנו צריכים למהר ולהיבהל ממהלך נגד, כאשר אנחנו מבינים שבמקום אחר אני יכול לקבל עליו חיוויים דווקא לשינוי כיוון, אני יכול לנצל את זה לטובתי, ואת המהלך נגד להתחיל לתגבר לכיוון שלי. מה שנקרא, בעיקרון, למצע הפסדים לפעמים, אבל זה למצע הפסדים על בסיס
הגיוני מאוד, ולא למצע הפסדים בגלל שאני חושב או מאמין או שנראה לי שיקרה ככה וככה בשוק. כמו כן, חשוב מאוד להבין את הקשר בין היינים לשאר הצמדים, בין הדולר יין, מדוע חשוב הדולר יין, מה ההשפעה של הדולר יין על צמדי היין, למה כשדולר יין יורד כדאי מאוד מאוד להיזהר מלהיות לונג על היינים, ואותו דבר דולר קאד, ההשפעה של הדולר קאד על צמדי הקאד, וכמובן ההשפעה של דולר פרנק על צמדי הפרנק. כל אלה ביחד, בנוסף לכלים הטכניים שיש לכם, יכולים לעזור לכם א', להבין את השוק, ב', לבחור את הצמד, הנכון למסחר, מי ייתן לכם יותר, וג', יכול לעזור לכם לעתים להישאר בטרייד לא טוב, וד', יכול לעזור לכם לקבל החלטות על לתגבר עסקה שהייתם בה אולי ברווח ועברה להפסד, אבל הכל מראה שהיא עוד הולכת לכיוון שלכם. לכן, חשוב להבין איך השוק הזה עובד, וההבנה הזאת בעיקר באה מניסיון, לא מידע. ידע כל אחד או הרבה יכולים לתת, וניסיון אין לכם קשה לקבל. וללמד ניתוח טכני הרבה יכולים, אבל ללמד ניסיון שקשור לניתוח טכני זה כבר סיפור אחר. ולכן, השוק הזה בנוי, וצריך להבין את זה, למי שרוצה להצליח בו, גם מההבנה וגם משטיפת מוח. זה לא אומר שבכל טרייד צריך להיות, כאשר משהו מנוגד הוא מנוגד, וגם אם הוא בסופו של דבר הלך לכיוון מסוים ואני לא הייתי שם, זה לא נורא, אני אמצא לי את הטרייד היותר נכון להיות בו על מנת שיהיה לי נוח להיות בו. המילה נוחות היא מאוד מאוד חשובה כאן. כשאני בטרייד שנוח לי איתו, גם כשיש מהלכי נגד קצרים נגדי, אני לא נלחץ, אני לא ממהר לברוח מהטרייד ואני לא ממהר לממש רווחים. אז זה מעט מעט על ההבנה של השוק ועל קורלציות בין מטבעות, ומפה אני יאחל לכם הצלחה במסחר בשוק המטח.